מה שפה הולך זה דבר לא ייאמן. זה לא היה מאז חורבן הבית השני. נתנו לשתי סיעות חרדיות שלוש ועדות הכי חשובות בכנסת. ועדת הכספים, ועדת הכלכלה, ועדת חוק חוקה, ומשפט. כלומר, הם יוכלו לתקוע למעשה כל רפורמה כלכלית, כל פרויקט כלכלי לפקח. זה דבר לא יעמוד. ואתה מן האופוזיציה, תוכל לתת מלחמה, שערה? תראה, אנחנו לא שרק נותה, נוכל לתת uh, מלחמה. אני חושב שציבור היום מבין אצל מי מילה זה מילה ומה זה ציניות. אבל אני חייב להוסיף את זה. שמעתי היום ח"כים חרדים, אתה יודע, שבים פנים לתורה. ולכל אחד יש זכות להבנה שלו מה זה יהדות, ולאף אחד אין מונופול, לא על ערכים יהודים ולא על המסורת. אבל כל מה שמטיפים לו ראשי ש"ס ויהדות התורה, זה לא קשור ליהדות. זה עבודה זרה, הם פשוט הפכו לכת הכי קרובה ליהדות. אין להם שום קשר ליהדות. אף אחד לא אמר ולא כתוב שאסור לשרת בצבא, שאסור לעבוד, להפך. הרמב״ם מלמד, הרמב״ם כותב, כל מלאכה, כל תורה שאין בה מלאכה, גורר סופה בטלה וגוררת עוון. זאת כל אחד שמתפרנס מצדקה כדי ללמוד תורה זה חילול השם. לא. No. כל מה שמטיפים ראשי ש"ס ויהדות התורה זה חילול השם. במקרה הטוב, הם כת הכי קרובה ליהדות.